טוב, שלום חברים, אני שמח להציג בפניכם עגלת קמפינג חדשה מבית פרוקסן ארגנטול, עגלה שמיועדת לקמפינג כמובן ולים. לעגלה הזאת יש מספר יתרונות מובהקים, כמו שראיתם הפתיחה והסגירה מאוד מאוד קלות ומהירות. לעגלה יש למעשה גלגלי פוליאוריתן, זאת העגלה היחידה בשוק שיש בה גלגלי פוליאוריתן מוקצף, זה לא פלסטיק אלא פוליאוריתן מוקצף. יש לזה יתרון חד משמעי מבחינת ההליכה על אספלט, כביש מדרכה, היא יודעת לספוג את האבנים, היא תהיה שקטה ולא תרעיש, והיא תהיה מאוד מאוד נוחה מבחינת השינוע שלה. כושר הנשיאה של העגלה הוא 100 קילוגרם, יציבה מאוד. המידות של העגלה זה 87 סנטימטר על 72 על כ-30 סנטימטר עומק. לעגלה יש ידית מתכוונת מבחינת גובה, ובנוסף ניתן להטות את הידית למצב שאני למעשה גורר את העגלה אחריי. זה המצב שהוא המצב הנוח ביותר מבחינת השינוע שלה. אחרי הקיפול אני למעשה נושא אותה בצורה מאוד מאוד קלה. בנוסף יש לה ידיות שמאפשרות הרמה. אמרנו 100 קילוגרם, פתיחה וסגירה קלים מאוד, ברזנט איכותי, זמינה למכירה, פרוקסן מבית ארגנטול.